הכנה לשינה. הרבש, מאמר 19, 1985. בוא אל פרעה, א', שהאדם מתחיל בעבודה דלהשפיע, והוא מסביר להגוף שזוהי כל מטרת עבודה, היינו לקבל כלי דהשפעה. אבל אחרי כל אלו הוויכוחים שיש לו עם גוף, הגוף אומר לו שאין אתה יכול לשנות את הטבע ממה שהבורא ברא אותו, וכיוון שהבריאה נבחנת לבחינת יש מאין, הוא רק מבחינת רצון לקבל. איך אתה מעיז לומר שאתה יכול לשנות הטבע ממה שהבורא ברא אותו? ועל זה נאמר בוא אל פרעה, היינו שנלך ביחד, שגם אני הולך איתך, בכדי שאני אשנה הטבע, ואני רוצה שרק אתה תבקש אותי, שאני אזור לך לשנות את הטבע, ולהפוך אותה מרצון לקבל לרצון להשפיע. כמו שאמרו חז"ל, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזר, אינו יכול לו.